בפרשת השבוע, פרשת יתרו, מובא שעם ישראל שמע את הקדוש ברוך הוא אומר את עשרת הדיברות. אנוכי השם אלוקיך, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, לא תישא שם השם לשווא. אומרים חז"ל, בשעה שעם ישראל שמע את שתי הדיברות הראשונות, עם ישראל ראה שהוא לא יכול לעמוד בגילוי הנורא של הקדושה הזאת שנקרא דיבור השם. ואז עם ישראל אמר למשה רבנו, דבר אתה עמנו ואל ידבר עמנו השם. ועל כן אומרים חז"ל, ששתי הדיברות הראשונות, אנוכי השם אלוקיך, ולא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, עם ישראל שמע את זה מהקדוש ברוך הוא. את שאר שמונה הדיברות, עם ישראל שמע את זה ממשה רבנו. כתוב בספרים הקדושים יסוד מאוד גדול בדבר הזה. דיבור של הצדיק, אפילו צדיק הזה גדול כמו משה רבנו, שאומר לנו ישירות את דבר השם, זה כבר עבר מסך בצמצום. ועל כן האדם יכול ליפול ולשכוח שמונה דיברות. יום השבת, כבד את אביך ואמך, לא תינף, לא תרצח, לא תחמוד. זה האדם יכול לשכוח. למה? כי קיבלנו את זה על ידי מסך, שזה הדיבור של משה רבנו. אבל שתי הדיברות הראשונות, אנוכי השם אלוקיך, ולא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, כל נשמות ישראל, בין שהיו בעולם באותו הדור, בין שלא היו בעולם, כי גם הנשמות למעלה היו במתן תורה. כל הנשמות שמעו מפי הקדוש ברוך הוא, אנוכי השם אלוקיך, ולא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. מה המשמעות? מה ההבדל? כתוב בספרים הקדושים יסוד מאוד גדול. מכיוון שכל נשמות ישראל שמעו את זה מפי הקדוש ברוך הוא, נטעה האמונה שלנו בקדוש ברוך הוא באופן נצחי שלא יכול להתבטל לעולם. הנקודה של האמונה שיהודי מאמין בקדוש ברוך הוא יכולה להתכסות במסכים, אבל לא יכולה להתבטל לעולם. פירוש הדבר שאין כזה דבר שיהודי לא מאמין בקדוש ברוך הוא. יכול להיות שבן אדם עכשיו רוצה לאכול איזה עוגת קצפת ש... עוגה שעליה נאמר עין לא ראתה זולתך. אין עוגה כזאת בעולם. מה הבעיה בעוגה הזאת? אין לה הכשר. אדם כל כך רוצה לאכול את העוגה, הוא אומר, תשמע, אני לא מאמין בקדוש ברוך הוא, אני הולך לאכול את העוגה. זה לא משנה לי. לא, לא, הוא מאמין בקדוש ברוך הוא. הוא אומר את זה כדי שהוא יוכל ללכת לאכול את העוגה. זה הכל. אנחנו מאמינים בני מאמינים. האמונה נטועה בתוכנו בגלל שכולנו שמענו אנוכי השם אלוקיך ולא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. מה זה אומר הלכה למעשה שהאמונה נטועה בתוכנו? שלא יידח ממנו יידח. נזכור, אף יהודי לא ילך לאיבוד בסופו של דבר. כי בסופו של דבר יכול להיות שיש אבק, אפר, מסכים שמסתירים מאיתנו את הפנימיות של הנשמה שלנו שאנחנו מאמינים בקדוש ברוך הוא. אבל ברגע אחד הקדוש ברוך הוא מצית ניצוץ ומדליק את זה. וברוך השם, הדור שלנו, המהות האמיתית של הדור שלנו זה עניין התשובה, זה עניין קבלת הניצוץ. באמת, למרות שכולנו מרגישים שיש קשיים ודינים וגזרות ועובר על כולנו, באמת ההנהגה, אם אנחנו מסתכלים בפנימיות ההנהגה, הדור שלנו באמת זה דור של חסדים ורחמים עצומים. מדוע זה רחמים מדוע זה חסדים ורחמים עצומים? בגלל התשובה. אנחנו רואים, כולנו נתקלים בזה יום יום, שומעים, חווים את זה בעצמנו. איך כל כך הרבה נשמות, שיש הערכה שזה 2 מיליון אם לא יותר יהודים ב-45 שנה האחרונה, זכו להתעורר מהמקומות הכי רחוקים. ופתאום האדם, אנחנו רואים את זה, ברוך השם, האדם היה הכי רחוק בעולם, לא היה לו שום מחשבה. למה לא היה לו מחשבה? כי הוא לא משמיים לא יראו לו את הניצוץ הזה של אנוכי השם אלוקיך ולא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. ברגע שאדם מקבל את הניצוץ הזה, מהמקום הכי רחוק בעולם, פתאום הוא לא, מה הוא אומר? אני רבי שמעון בר יוחאי, אני עכשיו הולך במהלך של רבי שמעון בר יוחאי, לא פחות. יהודי לא רוצה להיות פחות מרבי שמעון בר יוחאי. מכאן אני אדבר איתך על משה רבנו, על אברהם, על יצחק ויעקב. פחות מרבי שמעון אין מה לדבר בכלל. בשנייה אחת כל זה קורה. אז נדע שבאמת בפנימיות של ההנהגה, הדור שלנו מלא רחמים וחסדים וגילוי אהבת הקדוש ברוך הוא אלינו בזה שהוא מעורר אותנו, והכל זה התעוררות מלמעלה. אף בעל תשובה בדור הזה לא יכול להסביר למה הוא חזר בתשובה. מה היה תשובה? הקדוש ברוך הוא יחזיר אותו בתשובה. הקדוש ברוך הוא יראה לו את הניצוץ האלוקי. מה זה אומר לנו הלכה למעשה? שלא ניפול בדעתנו
מהחיצוניות של הנהגת העולם. בחיצוניות הנהגת של העולם, הכל נראה טוב עבור, הכל נראה בלגן, אנחנו לא מצליחים, אנחנו, לא רק שאנחנו לא מתקרבים, אנחנו הרבה פעמים יורדים. אז צריך לדעת, לא. יש אור של חסדים עצומים ונוראים שיורדים על הדור שלנו. יכול להיות שבעזרת השם ממש בקרוב יתגלה משיח צדקנו ויגלה לנו שלא היה דור אהוב וחביב לפני הקדוש ברוך הוא כמו הדור שלנו. אחד מגדולי החסידות, רבי צדוק הכהן מלובלין, אומר, ודע שהדור האחרון גדול מכל הדורות, מצד שורש הנשמה של הדור שלנו, כך אומר רבי צדוק הכהן מלובלין, יותר גדול מכל הדורות. ובוודאי שכל הירידה הזאת וכל התוהו ובוהו שעובר עלינו, זה אך ורק לגלות משיח צדקנו ולזכות לעלייה הגדולה שיותר מכל הדורות. לכן נחזיק מעמד בכל מה שעובר עלינו, וכשאנחנו יכולים לבקש מהקדוש ברוך הוא, גלה את מלכותך עלינו, תגלה את השכינה, תגאל את העולם מכל החשיכה הנוראית שיורדת עלינו. יהיה רצון שנזכה לזה, שבת שלום.